צריכים לחזק את הבתים, שרעידות אדמה לא הורגות, הבתים שמתפרקים הם שהורגים, או המבנים. ולכן אנחנו... אנחנו לא נבלעים בתוך האדמה, כמו שרואים בסרטים, אנחנו בדרך כלל פשוט קורסים עלינו. ולכן יש פה את אבשלום שגיא, מנכ"ל ובעלים של חברת מרכז העיר נדל"ן. אהלן, אנחנו עוד פעם דנים בתמ"א 38, אבל הפעם, מעבר למוסדות שדואגים לנו, איך הדיירים עצמם יכולים לדאוג שבבניין שלהם, מהם הכללים, מאיזה שנה הבניין צריך להיות לקבל את האישורים, ואיך הדיירים עצמם מצליחים להפעיל את העירייה? אני אענה, זה לא רק תמ"א 38 שעליה אתה בעצם שואל על חיזוק מבנים נגד רעידות אדמה. אז אנחנו מדברים על תחום שלם שנקרא התחדשות עירונית, שבו לא רק הבניינים הם אומרים יכולים לקרוס, אלא יש בניינים שפשוט בניינים משנים, בניינים משנים שכבר לא ראויים למגורים, אוכלוסייה מבוגרת שצריך לטפל בה. ואנחנו באים וזיהינו בעצם את המורכבות הקשה שיש בין מספר אוכלוסיות, קודם כל זה הדיירים, ואחרי זה זה העיריות, ואחרי זה זה היזמים, שכל אחד מהם מדבר בשפה אחרת. יזם ודיירים לעולם ידברו בשפה אחרת, עירייה ודיירים בטח ידברו בשפה אחרת, ועיריות ויזמים. בדיאלוג מול הדיירים, כשאתם באים לדיירים, אני מניחה שהדיירים ישר רוצים לדעת מה יוצא לי מזה. נכון. כלומר, חיזוק אל מול רעידות אדמה זה נחמד, אבל אני רוצה לשפץ את המרפסת. נכון. אז הדייר אומר, רגע, כמה מטר אתה נותן לי, אומר ליזם, והיזם אומר, כמה אני ארוויח מזה, והעירייה שואלת, איזה מתנס אני אקבל מזה? כל אחד שואל את הדבר הזה. בעצם בתוך המגדל בבל הזה אנחנו קוראים, אנחנו בתוך חברת מרכז העיר הקמנו מנהלת, כי הבנו שבעצם צריך לייצר פה שפה אחידה. ושכל אחד לא יכול להסתכל רק על עצמו, אלא כל אחד צריך גם לראות את האחר. ובמנהלת הזאת באנו מטעם הדיירים, באנו לדיירים ואמרנו להם, תנו לנו רגע להוביל אתכם בנבחי כי גם בין הדיירים יש חילוקי דעות הרבה פעמים, חלק רוצים, חלק לא, חלק... נכון. הם צריכים להבין שזה הולך גם לא רק להשביח את ערך הבניין והדירה, זה גם הולך להציל להם את החיים. וכמה זה עולה להם? תחשוב על בניין שגרים בו 10-12 דיירים, שלא בהכרח הם חברים טובים. אני אגיד לך ההפך, בדרך כלל הם לא חברים טובים. כי זאת מהפנטהאוז גנבה משהו, וזה מלמטה, הוא השתלט על המחסן, וקודם כל אתה צריך לעשות ביניהם סדר. וכמה זה עולה להם? זה עולה להם כסף כשאתה בא לדייר אותם? לדיירים זה לא עולה כסף, כי אנחנו מבינים שדיירים לא ישלמו על התהליך הזה, וזה בסדר. ויזם לא ירצה הרבה פעמים להתחיל את כל התהליך הזה, ובסוף להישאר עם כלום. אז אנחנו יודעים להתחיל את כל התהליך, ובתוך המנהלת הזאת לא יושב רק מנהל פרויקט, יושבת... עורך הדין שמייצגת את הדיירים, ויושב אדריכל, ויושב מפקח, ויושב את המייצבת פנים. וכל המעטפת הזאת תומכת את הדיירים, מייצרת את הפרויקט, בודקת את ההיתכנות, הולכת לעירייה, ואז בעצם באה ליזמים, לקבלנים, עם משהו מוכן, שעליהם הקבלן רוצה לשלם, יותר נוח הוא לשלם, יש לו ודאות. ובדרך הזאת אתה יכול לייצר פרויקט טוב שמתחיל בצורה ברורה והולך ישר לבנייה. אנחנו גם לא עוזבים את הדיירים, בעצם אנחנו נמצאים שם. כמה זמן הליך בנייה כזה קורה, רק שאנחנו קרובים לסיום, להבין את העובדות. הדיירים שנגיד בסוף הצלחת, קרה הנס וזה יוצא לדרך, כמה זמן זה נמשך? באופן מפתיע, דווקא החלק הכי קל הוא הבנייה. ברגע שהקו... בירוקרטיה מסתדר. כן, כל הדל, אבל סדר גודל. הבנייה היא שנתיים. אוקיי. סדר גודל של בנייה היא שנתיים. להגיע לשם, שנה, לפעמים אני לוקח רק לגבש את הדיירים. מעניין. תודה, תודה רבה. תודה רבה לכם. תכף נדבר על, שוב, על מחקר חדש